והשעון הטריוויה האקטואלי שלנו לסיכום השבוע, סיבוב חמישי, והפעם אנחנו עם הדרבי הגדול של המחנה הציוני, חברת הכנסת קסניה סבטלובה מהצד השמאלי יותר, וחבר הכנסת חיליק בר מהצד השמאלי הימני יותר. ערב טוב לכם. היי, ערב טוב, מסלחם. זאת היחידה שאין לי כבוד להפסיד לה בשעשועון. כל אחד אחר הייתי. אני חזרתי מסין בערך לפני יממה, אז זהו, שימו לב. אני, חיליק, הייתי אומרת, תודיע על ההפסד מראש. אני מודיע, אני מוכן לכתוב פה לכתוב. אני אומרת, הכל פתוח, אני רק חזרתי מחול, חבר'ה, אז אני יכולה להתקן אתכם על חדשות מסין, אני לא יודעת מה. היה לכם שבוע מאוד סוער במפלגה, לא במובן הטוב, איך אתם נרגעים? כי כולם הבנתי שכולם עפו או טסו לחול והעדיפו כאילו לנשום אוויר קצת דווקא אני נשארתי בארץ, שלחנו את קסניה לסין, אבל נשארתי בארץ לפקח שהמהומות לא יצאו. לא יצאו מגבול הטעם הטוב, כי זה כבר... אני ספקתי את כל המהלומות של גבי ברושי ככה בסין, הרחוקה, זה קצת המתיק את הגלולה, אבל לא בהרבה. לא בהרבה. עם מה המתק את הגלולה בסין? תקשיבי, אני לא מבינה למה לא חזרתי עם שוקולדים, אבל אנחנו... שאלה טובה. אנחנו כמובן סולחים לך על זה. לא מכרו לי בטיסה. לא מכרו לך בטיסה. אני עכשיו הייתי אומרת לך, אבל אתה רביעה, לא. אז בי, בואו נשחק. נתחיל עם השאלה הראשונה. לאיזו מפלגה הורה בגץ לבטל סעיף האוסר על התמודדות נשים? יהדות התורה, אגודת ישראל, אגודת ישראל יותר מדויק. התכוונתי כאילו ל... מה התכוונת? מה זה, כבר התחלנו? התכוונתי, זה לא הייתה... הכלב אכל לי את השיעורי בית. הכלב, מה? רגע, שנייה. הכלב אכל לי את השיעורי בית, רגע. טוב, הכוונה הייתה טובה. אותי בסין התקנו, כן. אתה יודע מה? אחד-אחד, בסדר? הנה אני נותנת לך. כאילו התכוונתי לאשכנזים החרדים, כאילו לא... כפרה, זה כמו שאומרים, נו, מחמוד, חמודי, הערבים, נו... לטובת העדה הפולנית אנחנו, כן. לא, אחד וחצי, בסדר. יהיה חבר הכנסת הבא מטעם המחנץ במידה שאיתן ברושי יתפטר. טוב, זה תיקו ברור. יפה. כל הכבוד, אלדד יניב. כל הכבוד, אתם שותים, כן. נעבור אל השאלה הבאה. טוב, זו שאלה באמת קלה, אבל בואי נראה, אני מקווה שאתם מעודכנים. מי זה השייח מואפק טריף? אובה, יפה. מנהיג העדה הדרוזית, יפה, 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 שלוש, שלוש, כל הכבוד לכם. ועכשיו אנחנו, עד עכשיו חיממנו אתכם, בואו עכשיו נתחיל. קצב הלב. מי הזמרת שהוציאה השבוע שיר מיוחד לכבוד מצעד הגאווה בירושלים? חוש מוסכן. אחי נועם ניני? סימן שאלה עדיין, אני לא שמעתי על הזמרת הזאת שקוראים לה סימן שאלה. לא ולא, אין זמרת כזאת. דנה אינטרנשיונל. וואו. שירה, שיר מדהים. מפרגנים. מי האיש היא עשתה חידוש לשיר מי האיש. שיר מדהים. כדאי לכם לשמוע, מצמרר מאוד. הלאה. מי הוא שליח האום הנמרץ שמנסה למנוע מלחמה בין ישראל לחמאס? תראו את קסניה כבר כותבת, יודעת. לא, גם אני סליחה. מי הוא, מי אבא שלו ומי סבתא שלו? אני קולאים. יפה, יפה. אבל אני יכולה לכתוב גבו בולגרית. אתם שולטים? כל הכל לא יכול. זה מדהים. גם יודעת, תשאל אותה מי סבתא, איך קוראים לסבתא שלו מצד אבא, יודעת. זה מהאוניברסיטה העברית, מהסיכומים של הרצאות. אתה צריך לדעת, למדנו ביחד פחות או יותר. אוקיי, גנב לראיון שנתן יצחק הרצוג שהיה יושב ראש והפך והופך לשיחת הרשת. כן, דובי עם לב, אף אחד לא ישכח, יש הרבה דברים שאף אחד לא שוכח להם. חמש חמש, קסניה, מה יהיה? אנחנו צריכים פה שוויון. בודק, זה דרבי. זה ממש בשוויון, תקשיבו, זה... עכשיו שאלה מאוד מאוד קשה. סביב איזה נושא התגלה משבר בין עמותת אדם טבע ודין לעמותת צלול? שתי עמותות ירוקים. קיון החופים. כל הכבוד, קסניה, מתווה הגז, נכון? הקמת אסדוד הגז מול חוף דור. אני כאילו נושאת לך את ה... אני קיון חופים אולי, משהו... יפה. טוב, קסניה מובילה, שברה שוויון. וגאווה. שאלה הבאה, את זה בטוח אני מניחה שאתם תדעו, איזו מהפכה מנסה לקדם מירי רגב בספורט לאחרונה?
וואו. יש כל כך הרבה, אני לא יודעת ממה לבחור, אני פה באמת מתקשה, כן. משחקי שבת, לא לייבא שחקת, קסנה צודקת. והיא הייתה בסין, כפרה, מה קורה? וואו. מה נהיה? פשוט אני ורגב, אנחנו... מודה שהפושים של מירי רגב חשובים בצלם. זה נראה שאנחנו ברחוקים בקצוות, וזה רק בעצם אנחנו... לא רוצה שאגודות הספורט ישחקו בשבת. עוד שאלה, יש לנו זמן לעוד שאלה? קצרה? דקה אנחנו... דקה, שתי שאלות, שיהיה לי שוויון. דקה. איזו זמרת מפורסמת מחול הופיעה בארץ השבוע? הוא גם מסתיר ממנה. לא להתיק. כן? כן? יאללה, עוד שאלה, עוד שאלה. לא יודעת. אלניס. 7-6, 7-6. עוד שאלה, מהר שוויון. אין לי זמן, 45 שניות, אני צריכה גם להיפרד מכם. לא קראתי את הגלריה, למה? אבל קסניה ניצחה. קסניה, כבוד לי להפסיד. אבל לא הובא תמיד. אבל תודי שכן. תקשיב, היה כיף ואתה מתעצח תמיד, אוקיי? קסניה, קיבלת מאיתנו. וואו. אני שיחת היום, וחצי אבטיח מאוד טעים שטעמתי בחוץ. אני אסתפק בסלפי. אהובים, תודה רבה שבאתם, איזה כיף. מה שיהיה זה, קסניה סבטלובה היא המנצחת שלנו השבוע, חכו לשבוע הבא, נראה מי יהיה פה, נביא את דרבי הליכוד הגדול. תודה רבה, איזה כיף שבאתם אלינו. תודה לוסי, שיהיה סוף שבוע מצוין. אמן, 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 כן יהי רצון. אנחנו סיימנו כאן, שיחת היום, נחזור לכאן ביום ראשון, 5:15, רשת 13, מיד אחרינו, 6 עם עודד בן עמי, לא ב-12, גם פה. ביי ביי.